שלום ותודה שהצטרפתם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק, אני שלומי ובסרטון הזה אני רוצה להראות לכם ולחשוף בפניכם את התא הסודי באקסל אז מה זה בעצם התא הסודי באקסל? אז אני אעבור לגיליון לידי ויש לי פה איזושהי טבלה, טבלה, כמו שאתם רואים שהטבלה היא טבלה דינמית ואני אצור ממנה טבלת ציר, פיבוט, הוספה, פיבוט, אישור, נפתח לי גיליון חדש, ופה אני אעשה את הטבלת הציר שלי. אני אקח את אה, איש המכירות, אני אקח את המוצרים, אני אקח את מספר ההזמנה בשקל חדש, אני אהפוך את זה לפריסת דו"ח בצורת טבלה, ו, אה, ודבר נוסף, אה, בפריסת דו"ח אני אומר לו חזור על כל תוויות הפריטים. אני אגדיל את זה קצת. אה, אני אביא לפה עוד, עוד עמודה של הזמנה בשקל חדש ואני אציג את זה גם בעכבר ימני, הצג ערכים כאחוז מסכום עמודה. אוקיי? אז אני יכול להציג את זה גם בערכים מספריים וגם באחוזים, כאשר פה למטה אני רואה את המאה אחוז שלי. אוקיי? עכשיו, תשימו לב שאנחנו מייצרים פיבוט, אז למעשה הפיבוט שלנו, אה, לחצתי פה על שורות בדוגמה מפוספסת, אז אני קיבלתי פסים. אז אנחנו רואים למעשה שה... שלחצני הסינון שלנו נמצאים רק באזורים של העמודות, או של השורות, כן? זה רק בעצם, רק ב... בשדות האלה, אוקיי? או בשדות, במידה ואני שם בעמודות, אז זה יהיה בעצם בשדות האלה שנמצאים לי פה בעמודות, אוקיי? מה קורה אם אני רוצה עכשיו לסנן לא את העמודות האלה, כן, אם אני לוחץ פה אז אני יכול לסנן את העמודות האלה, אבל מה קורה אם אני רוצה לסנן את העמודות האלה של הערכים? אין להם למעשה, לשדות האלה אין את האייקון הזה של הפילטר, אוקיי? אז למעשה זה, כן, אני צבע אותו פה בצהוב, זה למעשה התא הזה, זה התא הסודי באקסל. מה הכוונה? התא הזה שהוא ממוקם ממש ליד, ה, ליד הפיבוט שלנו, ליד טבלת הציר, כן? זה התא שבעצם יכול לעזור לנו בעניין הזה של המסננים של הערכים. אוקיי, אני עומד בתא הזה, הולך לנתונים ולוחץ על סנן. ברגע שאני לוחץ על סנן, תשימו לב שבעצם אני מקבל מסננים לכל אחת מהעמודות, גם לעמודות ש, של הערכים. ועכשיו אני יכול פשוט לסנן את זה, או למיין את זה אפילו, לדוגמה למיין מהגדול ביותר לקטן ביותר לפי העמודה הזאת, היא עמודת הערכים. אוקיי? לוחץ, מיין מהגדול לקטן, והוא ממיין לי את הטבלה שלי, את הפיבוט, לפי העמודה הזאת של הערכים. אוקיי? כדי להסיר את הלחצני הסינון, מעמודות הערכים, אני פשוט שוב פעם עומד בתא הזה, בתא הסודי, ולוחץ על סנן. אנחנו רואים שהוא הסיר את המסננים מהעמודות האלה, המסננים האלה עדיין קיימים. אוקיי? המסננים האלה, שהם של השורות, עדיין קיימים. אוקיי? אז שמחתי להכיר לכם את התא הסודי באקסל, התא שהוא מחוץ לפיבוט, אבל משפיע על הפיבוט. אוקיי? אז עד כאן זה היה איזשהו טיפ קצר לחשוף את התא הסודי שלא סיפרו לכם עליו. אני הייתי שלומי חברת יוניק, תודה שצפיתם. אם אתם עדיין לא הצטרפתם לערוץ, אתם מוזמנים כמובן להצטרף לערוץ ולעשות לייק במידה וקיבלתם ערך מהסרטון הזה. יאללה ביי, נתראה בסרטון הבא.